כשבחרו את גבעת חרטיה, יצאו הרבה משלחות לחפש. אחת המשלחות שהיה שם, נדמה לי, גוברמן במשלחת הזאת, נסעה למשמר העמק בחיפוש, ובדרך חזרה עברו בג'למי והסתכלו ימינה וראו את גבעת החרטיה השוממה אז. אמרו, קנינו פה כמה דונמים, בואו נעלה לראות. עלתה המשלחת לגבעה, הסתובבה, והמשפט שנצרב בתודעה וגם בתיעוד הארכיוני, זה המקום. זה מתחיל עם הבצקניות שהייתי עושה על יד הגולה, שעד היום כל אחד רוצה לדעת איך לעשות את זה, וזה מזכיר להם את הימים הטובים. תרד, שהרבה גם כן, אם אני היום עושה בבית תרד, אני מביאה לכמה חבר'ה שאני יודעת שנורא אוהבים את זה. מוסקה של תפוחי אדמה, שזה גם כן לא כל כך קיים, זה גם כן ביניהם. הייתי עושה הרבה פעמים לחם מקמח מלא ומחלקת לחברים, כי אז זה לא היה כמו שהיום. הייתה חלוקה, היו באים, נכנסים למטבח, כל אחד לקח כמה שהוא רצה, לחמניות, שאני אפיתי, כן? לחמניות. והסופגניות של חנוכה עד היום, מי שזוכר את הסופגניות, כמו של מלכה, אין סופגניות.